Oh. ערב טוב לכולם. אני שמח להיות כאן איתכם באנטוורפן בבלגיה. לפני שנתיים הייתי כאן. עשינו כאן במקום הזה דרשה שיצאה אחת הדרשות הכי מוצלחות שעשיתי ב-22 שנה. גם מבחינת צפיות וגם מבחינת תגובות. כמה תגובות אנשים שלחו על ההרצאה, לפי זה אתה יודע כמה זה השפיע על אנשים. אתם זוכרות מה היה הנושא? כן, כל פעם שאני נותן הרצאה על צניעות, חצי מהנשים שבאות מתחזקות ומתקדמות, וחצי קונות אקדח כדי להרוג אותי. מציאות זה מציאות, אין מה לעשות, אבל צריכים לדעת דבר אחד. יש כזה דבר שנקרא אמת. יש אמת בעולם, לא רק בתורה, בכלל. ברפואה יש אמת, במתמטיקה יש אמת, בכל מיני דברים בחיים יש אמת ויש שקר. אם בן אדם רוצה לחיות בשקר, אם לא היה לזה מחיר, אז בסדר, אז תחיה בשקר. הבעיה שחיים בשקר, בסוף יש לזה מחיר. זו הבעיה שהרבה לא מבינים. הרבה מהאנשים לא מבינים. היום אתה תחיה בשקר, בסדר, 10, 20, 30 שנה. בסופו של דבר יגישו לך את החשבון. שיגישו לך את החשבון, אז כבר יהיה מאוחר מדי כדי לתקן. אדם חכם זה אדם שאוהב שמוכיחים אותו על הטעויות שלו בחיים. למשל, אדם חכם, אני עדיין לא מדבר על דת. אדם חכם, אני לא מדבר על דת, אני מדבר עכשיו על נגיד אדם שהולך לרופא. מה הוא מעדיף? שהרופא יעשה לו צילומים או שלא יעשה לו צילומים? אם הוא אדם חכם, הוא אומר לרופא, לא הגיע הזמן שתעשה לי צילומים, תבדוק מה קורה. אם הוא אדם חכם, הוא אומר לרופא, לא הגיע הזמן שתעשה לי בדיקת דם, תבדוק לי לחץ דם. אדם טיפש, הוא פוחד. אם הוא יבדוק אותי, הוא יגיד לי שיש לי סוכר, יגיד לי לחץ דם, יגיד לי כל מיני דברים, יגיד לי צריכים ככה וצריכים זריקות וצריכים ויטמינים, לא בשבילי. עדיף שלא יגיד לי כלום. זה אדם שוטה, שוטה בתה, טיפש. אדם חכם עם כל הכאב שבאמת, חייב כל הזמן לחפש את האמת. זה, אני מדבר כרגע על רפואה, אני מדבר גם בפרנסה למשל. יש אדם, יש לו ביזנס, יש מחירות ויש, מצד אחד הוא מוכר ויש גם הוצאות. הוא לא יודע לדעת אם הוא רווחי או לא, הוא מגלגל מיליונים, אבל יש לו הרבה פועלים וסחורות וחלק מתקלקל והולך לפח. הוא באמת לא יודע אם הוא מרוויח או לא. זה שעכשיו הבנק נתן לו מיליון דולר הלוואה וביזנס, כסף נכנס וכסף יוצא, הוא באמת לא יודע, יכול להיות שאחרי כל השנה הוא מפסיד בכלל. אז אדם חכם, מה עושה? מביא רואה חשבון טוב, שיבדוק טוב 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 מה נכנס, מה יוצא, מה מרוויחים, מה מפסידים. אבל יש באמריקה הרבה מטומטמים, 10 שנים הם חיים בדמיונות, עושים ליס למכוניות, קונים, נוסעים לחוץ לארץ, פתאום הרואה חשבון אומר, תשמע, אתה בגירעון של 3 מיליון, מה זה, איך יכול להיות? אתה רק מפסיד, מה, אני... מיליונים נכנסים לי לביזנס, אבל מיליונים גם יצרו. עכשיו אתה חייב 3 מיליון דולר, עוד שנה יקחו לך את הבית ואת המכוניות ואשתך תברח לך, עכשיו משלמים. זה מה שאני מסביר לאנשים שהם לא מבינים. אם בדברים של העולם הזה, שזה כהרף עין, מה זה העולם הזה? ככה, טק, נגמר. 70-80 שנה, הלך ברגע. אם בעולם הזה, שזה אני מדבר קצת על כסף, על בריאות, על דברים כאלה, משלמים בגדול על טעויות, תארו לכם בדת, שזה תכלית הבריאה, תכלית החיים, שבורא עולם נתן לנו ספר, ויש לנו עולם הנצח, ויש שכר ועונש, ואנחנו כבר ראינו בהיסטוריה שבורא עולם כועס על בן אדם, אין יותר מסכן מהבן אדם הזה. רואים בתנ"ך דוגמאות מה. מה אנשים קיבלו, איזה עונשים קיבלו. לפעמים על פעולה אחת של דקה, בן אדם שילם מאות שנים, הוא סבל בגלל דקה.
אדם הולך עם אשת איש, אישה נשואה, 10 דקות עבירה, זהו. הוא יכול לסבול על זה 500 שנה. 500 שנה בגלגול הזה, בגלגול הבא, זה לא נגמר בכלל. אנשים לא מבינים. אדם רצח מישהו, כמה זמן לקח העבירה? דקה. צבן אותו, היום, אתמול, היום בארץ מישהו הרג את אח שלו. שמעתם כזה דבר? מה נהיה במדינה שלנו? אין מדינה בעולם עם כזו הפקרות. כל שעה, שעתיים נרצח מישהו בארץ. כל שעה, שעתיים נרצח איזה מישהו בארץ. זה לא יומן. אתמול רצחו אחד. אמא גם רצחת. אח של... אחד רצח את ההורים שלו, עכשיו הוא בכלא. איזה אחד רצח את ההורים שלו. האחת רצחה את אמא שלה. או ניסתה לרצוח אותה, לא יודע, הרעילה אותה, חנקה אותה, לא יודע מה. עכשיו היום אחד רצח את אח שלו, אח שלו היה נוסע באופניים, רדף אחריו, הרג אותו. דברים מוזרים קורים בארץ. אחד רצח גם אמא, גם אבא, אותו מוצא שבת, גם אח. בקיצור, רבותיי, דברים נוראים קורים. אז אדם עכשיו הולך הורג מישהו ברגע של עצבים. אחר כך הוא יושב 30 שנה בבית הסוהר, באמריקה, עם כל מיני גורילות, כל מיני רוצחים, 30 שנה ייסורי מוות על דקה של טעות, של עצבים. מה, הוא לא באמת רצה להרוג אותו. נכנס 30, פעמיים 30 לפעמים. זה לא, זה לפעמים רגע של חוסר שליטה, חוסר שליטה. הכנסת למישהו איזה אגרוף, או זרקת עליו אבן, עוד לפני שהאבן יצא לך מהיד כבר התחרטת. מאוחר מדי. קין נתן לאחיו כמה מכות, מת. כמה הוא סבל, קין. לא נשאר זכר מהילדים שלו. 7 דורות, הכל. לא נשאר מקין כלום. זאת אומרת, רואים על פעולה של דקה, משלמים מחיר כבד בחיים. האנשים שהשתוללו בכביש, רצו לעשות רושם. ככה, חותכים, זה פתאום תאונה, משותק על כיסא גלגלים 50 שנה. הלך, לא התחתן, אין לו ילדים, הוא לא יכול לזוז, לא יכול ללכת לשירותים אפילו. צריך שיתפלו בו כמו תינוק, בן אדם בן 40. על דקה של שטות משלמים מחיר כבד. אז אני שואל אתכם. הבורא עולם אומר, מבחינתי, אצל אישה, מה הדבר הכי חשוב? צניעות. אם את 100% צנועה ואת שומרת שבת, יש לך כבר 90% הצלחה ביד. כל השאר ביחד זה 10%. חסד, הפרשת חלה, אני יודע מה, תקריאת תהילים, הכל נפלא. כל דבר זה מצווה גדולה. אין דבר שזה לא מצווה גדולה. כל דבר. אבל צריכים לדעת את הפרופורציות. אם אישה תהיה אישה טובה, טובה, שומרת שבת, אישה טובה לבעלה, אימא טובה, היא קוראת תהילים, היא אוכלת כשר, היא משתדלת לא לדבר לשון הרע בכלל, היא עושה המון דברים טובים, אבל מה? מסתובבת לבוש של גויה ברחוב, ג'ינס צמוד, מיני, טייץ, שרבולים קצרים, אפילו שרבולים קצרים על המרפק. ככה, עד לפה שרבולים קצרים, או גופיות, או כל מיני חשוף, פתוח, או אני יודע מה, או צמוד לגוף, כל הדברים האלה שלובשות הרבה דתיות לצערנו הרב. על דבר כזה היא מאבדת את העולם הבא שלה. למה? היא נופלת בקטגוריה של מחטיאת הרבים. עכשיו אני יודע מה אתם חושבות. רגע, רגע. אז אם ככה, כמה כבר יזכו לעולם הבא בדור הזה? כמה נשים צנועות יש? חוץ מכמה זקנות מהדור שעבר, שהן עדיין לבושות צנוע, כמו שפעם היו מתלבשים כולם, בדור הזה הצעירות, הדתיות, הן כבר לא כל כך מתלבשות צנוע. כבר הכל התקצר, והמיני כבר צמוד, ומעל הברכיים, ואני יודע, שרבולים כבר זה מעל המרפקים. אז מה זה אומר? שאצל בורא עולם האמת השתנתה בגלל שאנשים נהיו לוזרים? בגלל שאנשים נהיו ברמה נמוכה, אז בורא עולם עכשיו יכנה? אוקיי, אז תתלבשי כפרוצה, אין בעיה. אני נכנע. אז יאללה, תשכחי מהתורה, בסדר. אז גם תוכלי חזיר. קשה, קשה, נו מה, קשה להשיג כשר. יאללה, בסדר, תוכלי חזיר. מה עוד קשה לך? קשה גם לשמור שבת, מה? ביזנס, יש הוצאות? יאללה, אז בסדר, אז תפתחי גם את החנות בשבת. מה עוד קשה לך? בעלי מעצבן אותי. אוקיי, אז תרגי אותו. אז גמרנו, אז הכל כבר נכנה בהכל. אז למה דווקא בצניעות נכנה? בוא נכנה בהכל כבר. הרי כל דבר קשה. יש מצווה שהיא לא קשה היום בדור הזה? כל דבר היום קשה. כל דבר קשה. בן אדם הולך קונה בשר כשר,
משלם פי שתיים, פי שלוש. אז זה קשה, אוכל לו את הלב, הוא רוצה חלב ישראל, פי שתיים. כל דבר, הכל פי שתיים, פי שלוש. ישיבה לילדים, פאבליק סקול בחינם, ישיבה $1,000. קשה, גם זה קשה, כן? הוא רוצה לראות את אשתו לבושה בצורה מסוימת, כמו השחקנית שהוא רואה בסרטים, אבל אסור, אז קשה. אז בקיצור, יש משהו שהוא לא קשה? מה, זה קל לא לגנוב? בא לך איזה מטומטם, איזה קליינט. הוא לא מבין מה החיים שלו. עכשיו אתה יכול להרוויח $10,000 עליו. כן, יש איזה אחד, הוא מוכר במול, איך אומרים מול? קניון, קניון. איזה מקום באמריקה, הוא עובד, יש לו כזה דוכן, הוא אומר לי, תראה מה זה, הוא מתרברב כאילו, הוא עכשיו חוזר בתשובה, הוא עוד לא מבין שאסור. הוא אומר, אני קונה מסין מגעץ ב$7, עולה לי. $7 מגעץ כזה מיוחד שמתקפל ולוקחים איתך את זה במזוודה, אני מוכר את זה לסיני מסין ב$300. תראה איזה מטומטמים, הוא מתרברב לי. הוא מתגאה, תראה, אני מביא משם ב7 והם באים משם לפה לקנות את זה ממני ב300. או באים לי ערביות מדובאי, הם לא מבינות כלום. נותן לה איזה קרם, $500. זה $10,000 היא משלמת. עכשיו אם אני אגיד לה רק 300, היא לא תקנה, כי היא רוצה לנצל את בעלה, השייך. היא רוצה שזה יהיה $10,000. אז אני חייב לנפח את זה $10,000, אז באים לי כל שבוע 2-3 כאלה ערביות, כך תגייץ את האמריקן אקספרס, $20,000, אין בעיה. אבל זה ניסיון, לא? עכשיו הוא צריך לקחת ממנה רק $100-$200, במקום $20,000. למה? אבל היא כל כך טיפשה, שהיא אומרת, כך, כך, אל תדאג, בעלי משלם, אחמד משלם, מה אתה דואג? אבל התורה אמרה, אסור להונות גוי, אסור להונות גויים. אז זה קשה, בטח שזה קשה, מה? מכונאי, בא לו איזה אחד שלא מבין במכוניות, נקרא לו איזה חוט. אחרי שעה שהמכונאי חיפש, בסוף איזה חוט נקרא. כמה עולה לתקן חוט? $5. הוא יכול להגיד לו $2,000. הלך עכשיו המנוע, יש בעיה, צריכים להחליף חלק, $2,000 או $5. זה ניסיון, הכל קשה, אין דבר לא קשה היום. רבותיי, הקדוש ברוך הוא ברא עולם והוא אמר אדם לעמל יולד. זה חייב להיות קשה, אם זה לא יהיה קשה, לא מגיע לבן אדם שכר. כל הסיבה שמגיע לאדם שכר, בגלל שזה קשה. אם שום דבר לא קשה, על מה מגיע לך שכר? אם אדם בא לחנות, נגיד, הוא עובד בחנות, נגיד במסעדה, והיום מבול, גשם, אף קליינט לא בא. כל היום הוא ישב, קרא עיתון, שיחק בטלפון, לא עבד היום. בסוף היום הוא בא לבעל הבית שלו שישלם לו, לא נעים לו. בעל הבית צריך לתת לו עכשיו $200, לא יודע כמה. לא נעים לפועל. למה? מה עשיתי? לא עשיתי כלום. אני אוכל חינם. סתם ישבתי, קראתי עיתון, אני בא אליו, תן כסף. אבל ביום שהוא עבד קשה, 300 איש באו, ניקיונות, צלחות, כוסות, הולך, יורד, כולו מזיע, רץ, צועקים עליו. בסוף היום שהוא בא לקבל את $200, תן את הכסף. למה? מגיע לי. המנטליות של האדם, אדם לא אוהב להיות אוכל חינם. מה הראיה? תן לכם ראיה. אם עכשיו בן אדם בא אליי להתארח, בוא אליי, תתארח אצלי. טוב, מה אני צריך לעשות? שום דבר, אתה לא עושה שום דבר. אתה אוכל כאן, אנחנו עושים שלך כביסה, הנה מכונית, הנה כרטיס אשראי. מה שאתה רוצה תעשה. תעשה ככה, אנחנו לשירותך. תנו לי גם לעשות משהו. לא, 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 פה אתה לא מזיז צלחת אפילו. כל מה שאתה רוצה, אתה עושה ככה, ואנחנו משרתים אותך. יום הראשון, הוא מרגיש כמו המלך אחשוורוש. נחמד, לא? עושה ככה, מה, רצים אליו, כן אדוני. אבל אחרי כמה ימים, הוא מתחיל לסבול. כבר לא נעים. לא, ממש לא נעים, אז הוא לא מבקש כלום. אדוני, לא ביקשת כלום היום. לא, אני בסדר. אחרי כמה ימים, הוא בא לבעל הבית, אומר, תגיד, אני יכול לעזור לך עם הסלים, אני יכול לעזור לך להוציא את הזבל, אולי אתה צריך שאני אלך לקח את הילדים מהגן, תן לי איזה משהו לעשות. ממתי הוא אוהב להוציא זבל? מה, הרי אם זה היה בבית שלו, אני נוגע בחיים הזה. למה פתאום הוא מתנדב להיות כזה בעל חסד? מרוב שהוא סובל.
בגלל שהוא מקבל ולא נותן בתמורה, הוא סובל. ככה השם ברא את האדם. מצד שני, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם עם יצר הרע, שכל הזמן מושך אותו לבלוף. במציאות, כמעט כולם יודעים את האמת. למשל, חילוני שמדבר לשון הרע, והורס לאנשים את החיים ואת השם באינטרנט, הוא לא יודע שזה משהו רע? מה, בשביל זה צריך תורה? מה, הגויים לא יודעים שזה דבר רע? עובדה שבבית משפט חילוני גם כן יש הוצאה דיבה וטובים אנשים, אז יודעים את זה גם בלי התורה. אדם שהרג מישהו, הוא לא יודע שזה דבר רע. אדם שגנב ממישהו, הוא לא יודע שזה דבר רע. אדם שהלך עם אישה, אשתו של איזה מישהו, הוא לא יודע שזה דבר רע. גם בלי התורה יודעים שזה רע. כולם יודעים, הגויים יודעים, כולם, סיני, מה, סיני לא יודע שזה דבר רע, סיני, עובד אלילים, הוא לא שמע על התורה. עכשיו יש לחבר שלו אישה, הוא יודע שזה לא דבר מוסרי ללכת איתה, נכון? יש דברים שאדם מבין גם בלי תורה. זה לא סתם כתוב דרך ארץ קדמה לתורה. מה הפירוש? שעוד לפני שהשם נתן את התורה, היה בעולם כבר מציאות. זאת אומרת, היה חוקים, היו משלמים מיסים, היו עושים כבישים, היו מטלות, היו יתרונות, היה כבר עולם. מה עשו 2400 שנה? מה, לא היו חוקים, לא היו ממשלות, לא היו מלכים, לא היו הוצאות להורג, לא היו מאנשים גנבים, ודאי שכן. עכשיו התורה באה ועשתה סדר. התורה לימדה אותנו דברים שלא ידענו, למשל מה זה כבד את אביך ואת אמך. כולם ידעו שאם יש לך הורים צריכים להתנהג להם יפה, ולא להיות כפויי טובה, אבל לא ידעו עד כמה. למשל, לא ידעו שאבא שלך בא צריך לעמוד, לא ידעו שאסור לך להתווכח איתו, לא ידעו לך שאסור כלל אותו, לא ידעו שאם הוא קורא לך את הבגדים אסור לך לענות לו בחזרה, לא ידעו את כל הדברים האלה. התורה לימדה אותנו עד איפה זה מגיע. התורה גם לימדה מה ההשלכות של לשון הרע. כולם ידעו שזה לא בסדר, אבל אף אחד לא חשב בזה שאני אפרסם עליו עכשיו, בעוד 20 שנה אלפים של אנשים יתרחקו ממנו, הוא יפסיד ביזנס, השידוכים של הילדים שלו, יהיה הרבה בעיות ממה שאני עושה עכשיו. אנשים לא חשבו על זה. אנשים חשבו, אוקיי, כנס, הנה, בית משפט חילוני, נתן לך 20,000 שקלים כנס. 20,000 שקלים כנס. אבל מה זה 20,000 שקלים? הבן אדם כבר הפסיד מיליון עד היום. זה הולך והולך והולך, כל יום הוא מפסיד, קליינטים לא באים אליו. מספיק שאתה אומר עליו איזה, למשל, מסעדה. אתה מפרסם בדף שלך של הפייסבוק, שהמסעדה הזאת שמה, הכל שם לא בסדר ולא נקי ואכברים במטבח, סתם, אתה ממציא עליו עלילה. אחרי שנה מישהו ייכנס לשם? אם זה אמיתי? אם זה אמיתי זה משהו אחר, כי יש גם מצווה להזהיר את הציבור שיש דברים שהם לא בסדר, כן? למשל, אם בא גנב מפורסם לעיר ואף אחד לא יודע, ואתה מהעיר שלו, אתה יודע שהוא חולה גנבות, הוא כל הזמן גונב. צריך להזהיר את האנשים, רבותיי, צריכים להיזהר מהבן אדם הזה, שמכניסים אותו, הוא מסוגל לגנוב. זה לא לשון הרע. זה מצווה. אבל הבעיה שלנו היום, הלוואי שהיינו רק מזהירים על מה שזה אמת. היום אין אמת. היום זה קינה, זה תאווה, זה כבוד, זה דברים כאלו. אז נחזור רגע לעניין. אז אנחנו, בגוון שזה שיעור נשים, אז באמת צריכים לדעת על מה נדבר. על הדבר שהוא הכי חשוב, נכון? אני צריך לתת לכם היום את העצה הכי טובה. כשתלכו הביתה, לפחות תהיה לכם את הכוחות לנסות להשתנות. לעולם לא תרצו להשתנות אם לא תשמעו את מה שאני אגיד לכם. איזה מוטיבציה יהיה לכם? אדם שלא מכיר בגודל חורבן מעשיו, הוא לא מבין שהמעשים שהוא עושה זה דברים חמורים מאוד, אז הוא לעולם לא ישתנה. איך הוא ידע להשתנות אם הוא לא מודע למעשיו שהם מעשים חמורים? הוא לא ידע, נכון? אם עכשיו שמים שומר באיזה חדר בצבא, באיזה בונקר, אומרים לו, אל תלחץ אף פעם על הכפתור האדום הזה. אבל לא אומרים לו מה זה. מה זה? זה לא ביג דיל, אבל אל תלחץ. לא אומרים לו שזה פצצת אטום. אם הוא ילחץ, ימותו 20 מיליון איש. לא אומרים לו. אז הוא לחץ. מי השם? זה שלא הסביר. טיפש. פצצת אטום 20 מיליון איש, אתה לא מזהיר אותו 500 פעמים, אתה לא שם שלטים שם, אתה לא מפחיד אותו. איזה מין טיפש אתה? רופא שלא אומר ללקוח שלו, לחולה שלו, אם תמשיך כך עוד 3 חודשים אתה מת. זהו, אי אפשר להציל אותך כבר. זה רופא זה? איזה מין רופא זה? מה, הוא נותן לחולה שלו למות? תפקיד של רופא זה להציל חיים. אבל לא רציתי שהוא יכעס. הוא לא רציתי שהוא יתעצבן. על מה יתעצבן? שאני אגיד לו שהוא צריך ניתוח.
אז עדיף שיהיה לו ניתוח ויחיה. עדיף שיהיה ניתוח ויחיה. יש היום רבנים, הם יודעים המון תורה. באמת, הרבה. למדו הרבה שנים, יודעים הכל. אבל אין להם את האומץ להגיד לציבור את האמת. פשוט אין להם את האומץ. א', לפעמים זו האישיות שלהם. האישיות שלהם, מה היא? הם לא מסוגלים להגיד ביקורת. לאף אחד. אפילו למשפחה שלהם. לאף... זה הם בפינה שלהם. האופי שלהם, או שהם ביישנים. רוצים להיות נחמדים. הם, לא, רוצים להיות נחמדים זה עוד עניין. אני מדבר כאלה לא מסוגלים. אפילו שרואה הילד שלו יורד לתרבות רעה, הוא לא מסוגל. הכל אצלו, איך אומרים? בדממה. זה בעיה גדולה. יש אנשים, כמו שהיא אמרה, רוצים להיות נחמדים. למה אדם רוצה להיות נחמד? א', רוצה שיהיו נחמדים אליו חזרה. רוצה שיאהבו אותו. אם אני אהיה קשוח, לא יאהבו אותי. מתי יאהבו אותי? שאני מלטף. רק מחמאות. איזה חמוד, איזה צדיק, איזה צדקת, איזה יופי. וואו, שמת מזוזה בבית אחרי 70 שנה. איזה יופי. אז הם אוהבים את זה. זה נחמד הוא. 20 שנה אני את לא בא אליו לבית, קידוש, הכל. הוא אף פעם לא אמר לי למה אתה בא אליי עם מכונית בשבת. איזה כיף כזה רב. מה שבא לך... איך אומרים? קוראים לזה הרב מנוח. אתם יודעים מה זה הרב מנוח? הרב מנוח. מה שנוח לך, הוא אומר בסדר. כן? יש איזה אחד, יש איזה אחד. שמעו טוב. איזה אחד קורא לעצמו מקובל. גידל זקן, שם כזו כיפה על כל הראש, עושה ככה עם העיניים. טוב, בא אליו איזה חילוני, אחד זמר. זמר של חתונות מעורבות, של הופעות מעורבות. אז הוא בא מבקש ממנו הצלחה על איזו הופעה שהולך להחתיא שם אלפי יהודים. שזה אחד הדברים הכי חמורים בתורה, להיות מחתיא הרבים. במקום שיגיד לו, מוח, אז חלילה, אסור לך. זה שהוא לא ישמע זה עוד עניין, אתה חייב להגיד לו את האמת. מה אומר לו? אל תדאג. ההצלחה שלך מובטחת. אתה הולך למלא את המקום. תוך שנתיים תהיה זמר מספר אחד בארץ. מטומטם שכמוך. במקום להזהיר אותו, להציל לו את החיים, כי הרי אחד כזה אין לו עולם הבא, לעולם לא יהיה לו. שהוא מחתיא מיליונים של אנשים. אתה מכניס אותו לכזו מלכודת? תגיד לו, לא כדאי. אולי תהיה זמר לדתיים, תשיר, אל תשיר באירועים מעורבים. אם ישמע או לא, זה כבר לא בידך. אתה לא יכול לקפות עליו בכוח. אבל אולי כן ישמע. הרי יש כמה שכן שמעו. אז לא רק שלא אומר לו אסור, עוד מברך אותו. תאר לך עכשיו אחד בא לרב, כבוד הרב, יש לי מחר איזה משימה חשובה מאוד, אני מבקש שתברך אותי מכל הלב. שואל אותו הרב, איזה משימה? אני הולך לרצוח את גרושתי. תן לי ברכה. תאר לך עכשיו שהוא אומר, מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, הוא יברך את משה בן יצחק, על הבוקר, יקרות לה את הראש, יחביא את הגופה, המשטרה לא תתפוס אותו, יצליח בכל מעשה. מה יגידו עליו? נגיד שיפרסמו עכשיו כזה דבר בטלו, הוא יוכל אחרי זה להיות רב? אבל זה יש הבדל בין רצח לבין... הגזמת. לא הגזמת. מה כתוב בתורה? גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. אדם שהלך, הרג בן אדם. נגיד שעכשיו יש איזה בן אדם בן 40, ירה לו בראש, הרג אותו. רוצח. מה העונש על רצח? עונש מוות. טוב, רצח. אבל אם לקח אותו, נגיד שהוא היה חרדי בן 40, למד תורה, ישיבות, הכל, ולאט לאט דרדר אותו. בוא איתי למועדון, תראה, אני אכיר לך איזה מישהי, אתה לבד. התחיל לעשות לו כל מיני דברים, סיפר לו סיפורים. אל תדאג, אל תהיה פנאט, אתה יותר מדי כל היום בתהילים ובתורה. די, תיפתח כבר, תפסיק, נו. די, הגיע הזמן, גם לך מגיע קצת ליהנות, שיגע אותו. והוא קצת קל דעת, הלך איתו פעם, פעמיים, באמת דרדר אותו, נתן לו איזה סעם, משהו, לא יודע מה. לאט לאט הוא ירד מן הדרך ונהיה כמו גוי גמור. ועכשיו חי עוד 30-40 שנה, חילוני גמור, נהיה מחלל שבת, חי עם בחורה, עושה איסורי קרת, הכל, ונפטר. ובינתיים זה שעשה לו את זה עוד חי. לא הוציא אותו להורג, אין כלום, הוא ממשיך כרגיל. עכשיו הוא נפטר, הוא מגיע לשמיים, הוא קודם כל צריך לשלם, שימי לב טוב,
על כל עבירה שהבחור הזה עשה, מגיל 40 שהוא דרדר אותו, עד גיל 80 שהוא מת, 40 שנה כל רגע ורגע. כל פעם שאכל בי ברכה, זה שדרדר אותו מקבל על זה עונש. כל שבת שהוא חילל, כל פעם שהדליק סיגריה, כל פעם שהדליק אור, כל פעם שדיבר לשון הרע, כל פעם, כל הביטולי תורה, כל משהו לעולם, מיליארדים של עבירות, הוא צריך לשלם עליו. אבל לא רק עליו, על הבנים שלו, על הנכדים שלו, על הנינים שלו, עד סוף כל הדורות. מי שנפטר? אפילו אחרי שנפטר. גם הבנים שלו, נכדים, נינים, עד סוף כל הדורות. כל מי שידרדר בגללו. אם מדרדרים את האבא, אז גם הילדים מדרדרים. גם הנכדים. בסוף הנכדים שלו בכלל נהיו כמו גויים. מתחתנים עם גויות. מי צריך לשלם על כל זה? אותו אחד שלקח אותו לבר. אז עכשיו, לכאורה יוצא שאם הוא היה הורג אותו, זה נראה יותר חמור, מה? הרג אותו. אבל אם הוא הרג אותו, היה הולך לגן עדן. אם הוא היה הורג אותו דתי, ישר הולך לגן עדן. אבל עכשיו, שהוא דרדר אותו, אין לו עולם הבא, והוא צריך לשלם על כל הדורות שלו, כמו שהקדוש ברוך הוא אמר לקין, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. אדם לא שלך, של כל הבנים והנכדים של כולם צועקים אליי מן האדמה. כל דמי אחיך, לא דם, דמי בלשון רבים. כל הצאצאים, על כולם אתה תשלם. ככה שאמר לקין. הבנת? זה אותו דבר הפוך גם. אם אתה לוקח אדם שהיה רחוק מהשם, ואתה מחבר אותו להשם ולתורה, והוא משתפר ומתחיל לשמור שבת וצניעות וזה, אז עכשיו כל מה שהוא עושה טוב, והבנים והנכדים וכולם, הכל בא לך לחשבון. זה עובד לשני הכיוונים. מה שכתוב בגמרא זה עובדה מוגמרת. זה כמו שמדען אומר לך, בלי חמצן אי אפשר לחיות יותר מדקה שתיים, כולם מתים בלי חמצן, זה עובדה, אין על זה עוררין. אין אף אחד שטוען אפשר לחיות בלי חמצן, כולם יודעים. עוד לא קם האדם שיחיה בלי חמצן. ברגע שכתוב בגמרא, גדול המחטיאו יותר מן האורגו, זה עובדה מוגמרת. אם מאמינים בזה או לא, זה בעיה שלך. האמת היא אותה אמת. תאמין, תרוויח. לא תאמין, תשלם ביוקר. אז אני עכשיו חוזר לעניין שלנו. יש דבר יותר גרוע מאישה שהיא תהיה מחטיאת הרבים? הרי כל פעם שאישה מתלבשת לא צנוע, באופן טבעי מושכת עיניה אליה אלפי עיניים כל יום. איפה שהיא לא תלך. כל פעם מסתכלו עליה. זה הגוי, זה היהודי, זה כולם. מסתכלים. עכשיו גם בחורות אחרות לומדות ממנה. הנה, היא שומרת שבת. ותראה איך היא מתלבשת. היא באה לחתונה מעורבת, היא רוקדת. הנה, בסדר. היא אשתו של הרב, לא? אז היא באה, סימן שזה לא כל כך נורא. אז גם היא יורדת, אז גם הוא יורד, אז זה נקרא חילול השם. זאת אומרת, אפשר לדרדר אנשים בלי לעשות כלום, רק לשמש דוגמה רעה. אתם יודעים, בישיבות, יש אנשים, הם לא קמים לתפילה בבוקר, בזמן. נגיד, התפילה מתחילה 7, או מגיע 7:20. באים חדשים לישיבה, רואים הוא כבר 5 שנים בישיבה, הוא מגיע 7:20. עכשיו, למה הוא מגיע 7:20? כי החזן הוא מאוד מאוד לאט קורא. אז הוא קורא מהר, אז הוא אומר, אני אדביק אותו כבר, אין לי בעיה, אני אדביק אותו. אבל מה קורה? הצעירים אומרים, אפשר לבוא גם 7:20, זה לא נורא. לא כל כך חמור לבוא לתפילה מאוחר. הם לומדים דוגמה רע לכל החיים. כל החיים, הילד החדש הזה שבא לישיבה עכשיו, כל החיים שלו יאחר לתפילה בגלל אחד הבחורים הוותיקים שבא מאוחר. אף על פי שזה שבא מאוחר, לכאורה זה לא פוגע לו בתפילה, אבל הוא משמש דוגמה רעה לאנשים. זאת אומרת, אפשר לשמש דוגמה רעה, והרבה לא חושבים על זה. כן, מקלקלים אנשים. כן, זה גורם לרפיון. זה כמו חייל בפלוגה שעושה דברים שאסור לעשות. זה מחליש את שאר החיילים. כתוב בתורה שאדם שהתחתן, שנה אחת הוא פטור מן הצבא. הוא לא הולך לצבא, יש מלחמה עכשיו, לא לוקחים אותו. למה? נקי יהיה לביתו, הוא צריך לבנות את היחסים שלו עם אשתו. לא כמו אצל החילונים, הוא כבר 4 שנים חי איתה, סוף סוף החליטו להתחתן. טוב, הם כבר בנו את היחסים שלהם. או יותר נכון, הרסו את העתיד שלהם. אבל פה בתורה, הם רק עכשיו התחברו. מה, כבר מלחמה? מה יהיה? זה לא כמו היום, הוא שולח להודעה מלבנון בוואטסאפ.
או שיש היום כבר וידאו קול, בסדר, אנחנו בהרים במקום שהוא וזה, ומסתכל עליה, ומסתכל, אז בסדר, זה לא נורא כל כך. יש זמן בין קרב לקרב, אפשר לדבר. זה לא היה ככה, אתה הולך, אתה חוזר אחרי כמה חודשים. רק התחתנת, בלי טלפון, התורה אמרה, נקי יהיה לביתו. יש איזה אחד סיפר בדיחה. הוא אומר, למה מי שהתחתן פטור שנה? כי אי אפשר לנהל מלחמה בשני חזיתות. הוא נכנס לעוד קרב עכשיו. הוא התחתן, יש לו קרב בבית, קרב שם. קשה. תגמור עם מלחמה אחת, אחרי זה תלך לעוד מלחמה. טוב, בכל אופן, אז מה העניין? העניין שהתורה אומרת, מי האיש הרך והירא לבב, ישוב לביתו. אם יש חייל פחדן, מה הוא יעשה מסכן? הוא פחדן, זה הטבע שלו. מה, לא כל אחד אמיץ. הוא רואה יריות, קרבות, אני יודע, סוסים, זה מפחיד אותו. אז מה יקרה עכשיו? ברגע שהוא יראה שהוא מפחד, כל החיילים האחרים ייכנס להם גם כן פחד. מה, אחד החיילים שלנו בורח, כולם יסתובבו ויברחו, כי זו תגובה פסיכולוגית. אם תבוא אחד בחוג של בנות, עם חצאית צמודה, תוך שלושה חודשים כולם יבוא עם חצאיות צמודות. אם אחת פתאום תקצר את השרבולים מעל המרפא, תראו תוך שלושה חודשים כמעט כולם מחכות אותה. ככה זה, אנשים הם חקיינים. אחת אומרת, אני הלכתי לך לסרט, איזה סרט יפה. מה, אבל הדתייה? לא נורא, זה לא כל כך גרוע הסרט. זה. פתאום חצי מהעיר הלכו לסרט. ככה זה המציאות. ברגע שאחד פורץ גדר, מתחילים לחכות אותו. לכן, קודם כל צריכים להיות נגד הזרם. לא, איך יודעים אם דג חי או דג מת? דג, שהוא בא עם עגלים, כל הדגים המתים, כולם הולכים לאותו כיוון. פתאום רואים אחד שוחה נגד. אחד ששוחה נגד, הוא חי. שואלים, ברווז, שנפל מהעץ. נגיד מישהו שם ברווז על העץ, והוא נפל מלמעלה על הרצפה. עכשיו רוצים לאכול אותו, אבל לא יודעים אם ישברו לו עצמות, אולי הוא לא כשר. איך ידעו אם הברווז הזה כשר או לא? שמים אותו בנהר, בנהר הירדן, שהמים זורמים, לראות אם הוא מסוגל לשחות נגד הזרם. אם הוא מסוגל לשחות נגד הזרם, סימן שהכל אצלו מבפנים מושלם. אם הוא נסחף עם הזרם, הוא גמור. ככה זה בן אדם. בן אדם שהוא בעל אופי, הוא לא מתפעל מכל מיני לוזרים מסביבו. אני כל הזמן אומר לבחורים הצעירים, אם יציעו לכם סמים, החבר'ה, בוא, בוא, תהיה קול. באמריקה יש מגפת סמים, לא יודע איך זה פה. מה פתאום? אני לא שמעתי. פה אין? אין, ברוך השם. זה נס. זה נס. אין כמעט מקום בעולם שאין מגפת סמים אצל הנוער היום. מעשנים גראס, הרואין, כדורים, כדורי שינה. הקהילה שלנו ממש נגיד. ברוך השם שישאר ככה. כל קהילה יש לה משהו מיוחד. יש לה הרבה בעיות, אבל כל קהילה יש לה איזה משהו שמייחד אותה לטובה. פה, הנה, גילינו עכשיו שברוך השם אין פה מגפת סמים אצל הנוער. בפנמה, הייתי בפנמה, אין התבוללות כמעט. רק 2%, זהו. גם פה אין. לא מתחתנים, אף היהודים של בלגיה לא מתחתנים הגויים. הרבה מהצרפתים פה נשואים לגויים, לא? שגרים פה. לא, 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 כן, קהילה פה. לא, לא. אם אתה אומר 2%, גם בישראל, 2%, זאת אומרת, על כל 100 אנשים, 2 מתחתנים גויות. זה גם המון, אבל ביחס לאמריקה, 70%, זה אפילו בארץ כבר זה מעל 2%. בארץ, מידע של יהודים כביכול. טוב, בכל מקרה, אנחנו לא באנו לדבר על מה נחמד פה בקהילה. זה כבר עושים טוב, מה שעושים. הרופא לא אומר לך, וואו, איזה שרירים, כל הכבוד. זה לא בשביל זה הוא בא לרופא, כן? וואו, איזה יופי אתה, הדופק שלך. הוא אומר לך מה אתה צריך לתקן. הקהילה שלנו גם זה זכה. פעם באמת לא, אבל עכשיו, באמת רוב שומרים שבת. אז אני אגיד לכם, בואו נדבר על מה שצריך לתקן פה. שני דברים כבר ראיתי מיד. דבר ראשון שחייבים לתקן כאן זה את השמחות. שמחות מעורבות, כולם עושים פה שמחות מעורבות. חתונות מעורבות, ברית, נשים וגברים, הכל מעורב, בר מצווה מעורב.
זה עבירות חמורות מאוד, לעשות מסיבה ולהחתיא את כולם, להביא אותם, שיהיה ערבוביה של גברים ונשים, זה נגד ההלכה. צריכים לעבוד על הדבר הזה. דבר שני, הצניעות של הנשים פה לא מספיק טוב. גם אלה שדתיות, חלק לא מכסות הראש, חלק הבגדים שלהם לא מספיק צנועים, או שרבולים קצרים, או כל מיני דברים כאלה. אז אני אמרתי, אף על פי שיש הרבה רבנים שמתנגדים לפאות, אבל אם לא תתחיל איפשהו, לא תתקדם. היא לא תקפוץ משיער מגולה ישר לכיסוי ראש, ככה הרמטי. סיכוי הוא לא כל כך גדול. אז תתחיל עם פאה לפחות. שנה, שנתיים, עד שיתקבל קצת יותר חוזק רוחני. אולי יום אחד היא תתפטר גם מהפאה. קודם כל יש הרבה שכן התפטרו. יש כאלה שכן התחזקו. יש הרבה אשכנזיות בארץ שהיו שנים עם פאות ועכשיו הפסיקו לשים פאות. בגלל שהרבה רבנים דיברו נגד זה, הם ויתרו על זה. אבל אני אומר, כל דבר שיש איזה גדול בתורה שמתיר, לפחות יש לך על מי לסמוך. תגיעי לשמיים, יגידו לך, למה שם כזאת פאה? שמחתי על הרב משה פיינשטיין זצ"ל. אין כבר תביעה חזקה נגדך. יש לך יופי של עורך דין. זה גדול תורה באמריקה, הוא היה הרב הכי גדול באמריקה. אז הוא התיר פאות. או את יכולה להגיד, שמחתי על הרב בן ציון אבא שאול, אם את ספרדית. שמחתי על הרב בן ציון אבא שאול, הוא גם התיר פאה. אז לפחות יהיה לך מה לענות, אבל ללכת בגלוי ראש לגמרי. מה תגידי? על מי שמחתי? על יאסר ערפאת? על מי שמחתי? גם לא היה כפייה. אוי לנו, הבושות. לאכבר הזה היה כיסוי ראש ולנו אין. מה יהיה? מה יהיה? עכשיו, יש נשים שאומרות, אני לא מסוגלת. אני לא מוכנה. אני לא מוכנה. אני לא מוכנה. קודם כל, אני לא מבין. כל אישה שיש לה שער חלק, איזה תירוץ יש לה לא לשים? מילא אלה שעם המטולטלות האלו, שהשער שלהם ככה מכסה חצי בלוק. אז זה קשה. קשה פתאום עכשיו היא נראית ככה שער חלק, לא מזהים אותה. זה אני מבין. קשה לה עם הטלטלים ככה, פתאום זה נהיה כזה חלק. אז לפחות אני מבין. אבל אחת שיש לה במילא שער כזה חלק כמו פאה, אז מה כבר ההבדל? הרי אף אחד לא ירגיש אפילו. אפילו אני פעם אמרתי לאחת, תראי, בעלך לא ירגיש. אחרי כמה זמן אני אומרת, שמתי פאה, יומיים עד שבעלי ירגיש. אמר לי, מה זה, מה זה? אבל לקח לו יומיים עד שהוא ירגיש. מרוב שזה היה דומה. התאימו לה בדיוק אותו דבר. מה רואים מכאן? שמבחינת מראה אין לך בכלל מה לפחד. לפחות לנכסה את הראש. עכשיו אני אגיד לכם סיפור שהיה באמריקה. מעשה שהיה באמריקה, מזעזע. לא יודע, אולי ראיתם את הווידאו הזה. יש איזו משפחה אחת, יש להם בריכה בווילה. הילד הקטן נפל למים 10 דקות. בן אדם בתוך המים, כמה זמן? 2 דקות, 3 דקות, בן אדם מת. 10 דקות הוא היה בתוך המים, ילד קטן. פתאום האישה גילתה שהילד נפל למים, והיא סיפרה ש... הוציאו את הילד, והילד מת, לגמרי מת. והיו מנסים להחיות אותו. והיא צורחת, מה זה מזעזע הזה? זה משפחה אחת בוחרית מגרייטנק. עשו אז הסרט, האנשים השתגעו מהסרט הזה. זה נס לא פחות ממעמד הר סיני, מה שקרה שם. הילד מת לגמרי, זהו, גם אם הוא התעורר, המוח שלו לא יכול בחיים לתפקד. 10 דקות המוח בתוך המים. היא צעקה, ריבונו של עולם, אני מקבלת על עצמי לחסות את הראש, הילד התעורר באותה שנייה. השתגעו, כולם קיבלו הלם, פרסמו את זה בכל ניו יורק, את המעשה הזה. ומראים בווידאו כמה זמן הילד היה מתחת למים. אם לא היה וידאו, הדתיים מגזימים, הרבנים ככה מוסיפים. מזל שהיה להם מצלמה. מראים איך הילד נפל למים ומראים 3 דקות, 4 דקות, 5 דקות, הילד בתוך המים. עד שהוציאו אותו וזה, הוא היה. ואיך שהיא אמרה, אני מקבלת לעצמי לשים כיסוי ראש, נס גמור. מה רואים מכאן? דבר חשוב, אין מה לעשות. תראו, יש בחיים של האדם מצוות שקל לו, יש מצוות שקשה לו. לא לכל אישה קשה להיות צנוע. יש נשים מטבעם צנועות. פעם החילוניות גם כן המתלבשות צנוע. אני אראה לכם סרט משנת 1933 של השומר הצעיר. חילונים גמורים, אתאיסטים, לא מאמינים בבורא עולם בכלל.
הם רוקדים הורה, גברים ונשים, מעגלים, גבר אישה, גבר אישה. ותסתכלו איך אנשים לבושות, יותר טוב מהרבניות של היום. והם כולם חילוניות גמורות, כמו גויות, אבל לבושות 100% צנוע. אני אראה לכם תמונה ששמתי בדף פייסבוק שלי, נשים גויות בחוף הים שנת 1900, לפני 116 שנה. איך הגויות היו מתלבשות בחוף הים? בגד ים? מי בכלל שמע מה זה בגד ים? אתם מכירים את השמלות האלו, הרחבות האלה, שפעם היו לובשים בשנת 1800? הרחבות האלה, היא לא הייתה נכנסת פה בדלת עם השמלה הזאת. רוחב שאולי 2 מטר שמלה, מכוסת קו מכף רגל ועד ראש, כובע, כיסוי ראש ומטריה. ככה הם הולכים בים. איזה חשה הייתה יושבת ככה בים ליד הגברים? מה פתאום? מי היה גויות? באיזה מקום באמריקה? אתם יודעים, עד שנות ה-70 בארצות הברית, פאבליק סקול של גויים, היה בנים לחוד, בנות לחוד. הבנים נכנסים מרחוב אחד, והבנות מרחוב מקביל. הם לא רואים אחד את השני. גויים! פאבליק סקול, לא כנסייה. כנסייה אפשר להבין, מסגד אפשר להבין. של אתאיסטים. הבינו, בנים לחוד, בנות לחוד. מהיום שירבבו בארץ, בנים ובנות באותה כיתה, הכל יידרדר. הכל נהרס, החינוך ירד, הרמה ירדה. איזה תלמיד יכול להתרכז בלימודים שיושבים 20 בחורות מסביבו? מדברות איתו בהפסקה, זה פה יושבים, וזה עם עבירות שעושים, ועכשיו הוא צריך לשבת בכיתה, הראש שלו בכלל בלימודים? יש דברים שברגע שאתה מכניס את האדם לשם, נגמר הסיפור. דוד המלך לפני 3,000 שנה, הוא עשה תקנה. זה היה 300 שנה אחרי מתן תורה. 300 שנה. דוד המלך זה 3,000 שנה. מתן תורה 3,300. דוד המלך עשה תקנה, אסור להתייחד עם אישה במקום סגור. זאת אומרת, עד דוד המלך, ממתן תורה, יכולת לבוא לבית של איזו אישה רווקה, נכנס, אתה רווק והיא רווקה, אתה בא, שלום. הוא רוצה לשתות כוס קפה, אני עייף, את יכולה לעשות לי קפה? כן. נגיד שהיא בדודה שלך, לא יודע מה, בני דודים מתחתנים, מה? אתה יושב עכשיו, אתה יכול לבלות שאיתה 10 שעות, סגור, נעול, חלונות סגורים, 10 שעות, אין לך עבירה, לפני מתן תורה, לפני דוד המלך, סליחה. ממתן תורה דוד המלך, אין עבירה. למה? לא נגעת בה, לא כלום, לא... בסדר. בא דוד המלך, אמר אי אפשר כזה דבר. אתה לא יכול, אלא אם כן, החלונות פתוחים והדלת לא נעולה וכל רגע מי שיכול להיכנס, זאת אומרת, אתה שם שומר. אתה לא יכול להתייחד עם אישה, לנעול את הדלתות, שום דבר. אתה בא לבית של אישה נשואה, בעלה לא נמצא, אתה לא נכנס. אתה לא נכנס. איפה בעלך? יבוא עוד שעה, אני אחזור עוד שעה. לא, בוא שב, אני אכין לך בינתיים ארוחת ערב, קפה. ככה נחרבו מיליוני משפחות עד היום. בוא שב, כוס קפה, מה? אז ישר היא מתחילה, מצאה לה פסיכולוג לעת מצו. אישה שהיא אומללה מבעלה. כל גבר שני שקצת מדבר איתה, היא מצאה פסיכולוג. שאולי תדבר עם בעלי וזה, או ככה, ופה ושם, הוא לא רוצה ככה, הוא לא נותן לי ככה, וזה, פתאום נהיו פסיכולוג שלה. אחר כך נהרס הבית. היום זה הפייסבוק. אנשים אומללים, מחפשים מישהו שירגיע את האומללות שלהם. וככה נהרסים משפחות. בקיצור, דוד המלך ראה שכבר יש הידרדרות מוסרית בעם. כנראה שקרה איזה מקרה. סתם לא גוזרים גזרות. כנראה 300 שנה לא היה בעיות, פתאום איזה בחור ובחורה, כנראה או שקיימו יחסים או שנגעו אחד בשני, ואז הוא עשה תקנה של ייחוד. זהו זה, עכשיו זה ההלכה. ההלכה הזאת מצילה הרבה אנשים. הרבה פעמים. למה? למשל, אדם רוצה לתת טרמפ לאישה בלילה. אין אורות, אין כלום, זה כבישים נידחים, אני יודע מה, סמטאות. היצר הרע מתחיל לעבוד. מה, אין פה אף אחד, וזה עכשיו כאילו, אי אפשר להתאפס. אז הראש מתחיל, מה, הזדמנות, תציע לה אולי, אולי משהו. אבל אם עכשיו יש אנשים, אורות, אור יום, כולם מסתכלים, כולם הולכים מסביבך, אתה לא יכול לעשות שום דבר. אז זה מעצור על האדם. עכשיו אני יודע מה אתם אומרים, מה, הוא לא יכול לשלוט בעצמו, כל דבר צריך שוטרים? כן, כל דבר צריך שוטרים. יש אדם, יש לו תאוות אכילה, הוא לא יכול לראות אוכל ולא לאכול.
את צריכים למנות שומר שישמור עליו ולא ייתן לו לאכול. נגיד חס וחלילה שיש ילד שיש לו סכרת והוא רוצה ממתקים, הוא לא אכפת לו למות, הוא לא מבין, הוא רוצה ממתקים. אבא שלו עשיר, מה עושה אבא שלו? סוחר שומר ראש, נותן לו אני יודע מה $1,000 בשבוע, אתה משגיח כל הזמן הבן שלי, אתה יושב לידו בכיתה, אתה מסיע אותו, מביא אותו עם החברים, הוא משחק, אתה כל הזמן עליו. למה? איכשהו בא לגעת באיזה גלידה, משהו, סוכר, לא יודע מה, אתה שם מפרק אותו, אתה לא נותן לו לגעת בשום מחיר. עכשיו אחד כזה אוהב את הבן שלו ששונא אותו, אוהב אותו נכון, אבל הבן אומר, אוף, הכל אסור, אתה מגביל אותי. מה זה אני מגביל אותך? אני מציל לך את החיים. הבנתם? לכן, כל אדם יש לו חולשות. יש חולשות שיש כמעט לכל בן אדם. מה הם החולשות שיש כמעט לכל בן אדם, במיוחד בדור הזה? אוכל, כסף, טלפונים. זה להזכיר לי, כמעט שכחתי. אוכל, כסף, אינטרנט, נשים, מה עוד? זהו, זה בערך התאוות הכי חזקות שיש היום. מי ששם לעצמו שומר בדברים האלה, אז הוא ניצל. מי שלא, אבוד. אבוד, מה? אחד שלא שם לעצמו שומר. למשל, אני אתן לכם דוגמה. פעם, לפני נגיד 40-50 שנה, חילונים היו מעיזים להביא את החברה שלהם לבית של ההורים? חילוני. ההורים שלו כבר נהיו חילונים. לפני 50 שנה. לפני 50 שנה. מי היה מביא את החברה שלו ליד ההורים שלו לבית? האדם לא היה אומר, לא נותן שההורים שלו בכלל ידעו שיש לו חברה בכלל. מהבושה. אפילו שהוא חילוני, חללי שבת, אוכלים טרף. היה בושה. מה זה? לבוא אצל הערבים, הערבים, רוצחים של החמאס. אחמד יביא לאבא שלו מוסטפה חברה הביתה? נגיד שיש לו איזה חברה עכשיו, לא יודע, איזה סקנדינבית שהוא הכיר באיזה, בתל אביב. הוא רוצה עכשיו להביא אותו לכפר. יש ערבי שיעשה כזה דבר, שיביא את החברה שלו, לא משנה מי, ערבייה, לא ערבייה, לאבא שלו, לבית, הוא יעיז ללכת איתה בכפר? אז מה, אנחנו נהיינו יותר גרועים מאלה הרוצחים? אני לא מבין. איך זה יכול להיות כזה דבר? היום כבר אין בושה. אין בושה. אתם יודעים, הייתה החתונה המעורבת הראשונה בהונגריה? היה איזה... של יהודים. היה איזה איש עסקים, היה לו בית דפוס, בית דפוס גדול. הוא היה עשיר מאוד. היה שומר שבת, דתי, מה שנקרא דתי לוני. החליט לחתן את הבת שלו, סגנון של הגויים. אז היה הרב יואל מסתמר, הוא היה בחיים אז. הרב יואל מסתמר בא, עמד בפתח של האולם וצעק, הפגין לאורחים, אסור להיכנס לשם. כל אלה שהלכו לאכול מהסעודה של החשברוש, אפילו שזה היה גלת כשר, בגלל שזה היה אירוע של גויים, וזה, הקדוש ברוך הוא גזר על עם ישראל שואה. בנס ניצלנו, כולם היו צריכים למות בגלל זה. שהלכו לאכול גלת כשר, והיה מחלקה של יהודים לחוד. על זה שהשתתפו בסעודה של החשברוש, הקדוש ברוך הוא גזר גזר דין מוות על כל עם ישראל או עלינו. הוא היה צועק שם, צועק, פריצוס, פריצוס. אז העשיר, אמר לו, כבוד הרב, אם אתה לא תסתלק מפה, נסלק אותך מפה בכוח. אתה מפריע לאירוע. לא הזמנו אותך, לא מוצא חן בעיניך, תלך, אתה לא חייב לבוא. הרב אמר. לא, העשיר אומר לרב. העשיר אומר לרב. אז הוא אמר לו, הרב יואל מסתמר, אוקיי, אני הולך. אבל אני אומר לך, אם אתה לא מבטל את זה, את החתונה המעורב, זה הפעם ראשונה. אתה לא תגמור את הזה, ככה הוא נתן לו איזה איום, משהו. באותו לילה נגמרה החתונה, שלחו לו שליח לעשיר הזה, שהזמנה גדולה שהם קיבלו בבית דפוס, המכונות נתקעו, משהו נתקע, המכונות היו הולכות ככה כמו שרשראות, בסרט נע, נתקעה המכונה, שהוא חייב לבוא להגיד להם מה לעשות. אחרי החתונה של הבת שלו, הוא נסע לבית דפוס. הוא נכנס לשם, יש להם עכשיו הזמנה ענקית, המכונות תקועות, הוא בא, הכניס את הראש, הפשיל שרבולים, ככה, זה, פתאום המכונה התחילה לעבוד, תפס לו את הבגד,
משך אותו בפנים וטחן אותו, הוא יצא כמו מרק. לא נשאר ממנו אפילו סנטימטר של בשר. ראית מכונת בשר איך תוכן? ככה באותו לילה הוא יצא. ככה היה, באותו לילה. אתם יודעים, אחד שלח לי בוואטסאפ לפני שבוע סרטון, סרטון מזעזע. מטוס עומד, לא יודע, אולי ראיתם את זה, מטוס עומד על הרצפה, ואנשים, הטכנאים שעובדים שם בשדה תעופה, הולכים מסביב. ויש איזה אחד התקרב למנוע של המטוס בכנף, פתאום זה שאב אותו, אתם יודעים, אנחנו נשאב בפנים כמו נייר שנשאב בשנייה. הוא נשאב לתוך המנוע, ומראים אחר כך איך הוא יצא. לא יאומן כי סופר. לא נשאר ממנו סנטימטר להחזיק. לא יאומן מה קרה שם, תחן אותו לגמרי. זה עכשיו, לפני שבוע שלחו לי. מה רואים מכאן, רבותיי? לפעמים אדם משלם מחיר על מעשיו, דברים מזעזעים. רק רואים כזה דבר, איך אפשר שלא להתעורר ולפחד? אני אגיד לכם מה, יש כאלה אומרים, התחלתי להסביר, יש רבנים פוחדים להגיד את האמת, כי זה לא האופי שלהם. יש כאלה רוצים להיות נחמדים. יש כאלה פוחדים שיפטרו אותם. מאיימים עליהם, הבורד. אם אתה תגיד עוד פעם צניעות, פטר אותך. תגיד שעשו חתונה מעורבת, אתה לא מתאים לקהילה. אז הם פעם, פעמיים יימו עליהם, אין להם אומץ, יזרקו אותי, מה? מה, אני כל שבועיים יעבור מקום? רק הגעתי לפה, ילדים, הכנסתי אותם לישיבה, יפטרו אותי, לאן אני אלך? עוד פעם אני אעבור לעיר אחרת, גם שם יפטרו אותי, אנשים לא רוצים לשמוע את האמת, אז הוא שותק. אוכל את הלב ושותק. יש כאלה, זה בגלל הכסף. אם אני אגיד להם יותר מדי מוסר, לא יתרמו. לא אוהבים לתרום לאחד קשוח. למי תורמים? בוא מותק, תניח תפילין, איזה חמוד, איזה צדיק. תבוא אלינו לליל הסדר. אני יכול לבוא עם קריסטין, כבוד הרב? עם טוני וויני, הילדים הגויים ואשתי הגויה, אני יכול לבוא? בטח! תביא אותם, יהיה נחמד. אז זה גם מקרב. מקרב, הנה, ראיתם? מקרב את מי? מקרב, רגע. אבל אם הוא יפחיד אותו, זה לא יעזור. תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה. אם עכשיו אבא, יש לו אחות שהתחתנה עם גוי. הוא רוצה לקרב אותה, נכון? הוא רוצה שאחותו תחזור בתשובה, לא? אז כל עוד הוא נותן לה דיסקים, קחי, תראי תורה ומדע, שמי סדרת תהילים. רגע. מפגש איתה באיזה מסעדה, נותן לה קצת מוסר, נותן לה ספרים, הכל טוב ויפה. מה קורה עכשיו אם בפסח הוא מזמין אותה עם טוני, בעלה, או אחמד, לשולחן ליל הסדר? מה ההשלכות של זה? בואו נראה אם את פיקחית. למי? לילדים, למשפחה. שמעת מה היא אמרה? באותה שנייה רצח את הילדים שלך. הילדים עכשיו קיבלו מסר, אין שום בעיה בלהתחתן עם גוי. הנה, תראה איזה נחמד אבא שלי אליה. הוא מקבל אותה, הכל כרגיל. קודם כל, זה טוב מאוד באמת להסביר פנים לכולם ולקרב אותם, הכל טוב ויפה, אבל יש בזה גדרים. מה הם הגדרים? אסור להגיד לחילוני איזה צדיק אתה. למה? כי הוא מיד מקבל שלוות הנפש. או, אני בסדר. הנה, הרב אמר לי. מה? זה עם זקן, כובע, הוא אומר לי שאני צדיק. אז מה קורה? אם הוא חשב אי פעם להשתנות כי איזה רב אחד הפחיד אותו, ואמר לו אם לא תחזור בתשובה תעבוד, פתאום הוא נכנס לרוגע. יש אישור. אני אגיד לך סיפור. שמי טוב. יש איזה רב מפורסם מאוד, שהוא היה חילוני מפורסם מאוד לשעבר, והיום הוא אחד הרבנים החשובים, שאני מכיר איזה מישהו שקרוב אליי, שהתארח אצלו פעם בשבת. שמי טוב, הייתה שבת חתן של הבת שלו, אז היה הרבה אנשים שם, אז אותו קרוב שלי התארח שם, והוא היה מחלל שבת. ואני התחלתי להשפיע עליו, והוא נהיה שומר שבת, הוא ואשתו. אז הוא כבר שומר שבת נגיד כמה שבועות, ובדיוק הוא הוזמן לאותו סלבריטי לשעבר, שבינתיים כבר נהיה רב חשוב, והוא יושב לידו בול בשולחן. הוא יושב ברוב השולחן, הושיבו את זה לידו, ככה, אחד ליד השני.
ואחרי השבת הוא התקשר אליי, אומר לי, אתה פנאט, מגזים, סתם קיצוני. אמרתי לו, למה? הנה, ישבתי ליד הרב החשוב המפורסם, מילה הוא לא אמר לי על שבת. אתה שומר, אתה לא, כלום. הוא חשב שאני חילוני. והנה, לא אמר לי שום דבר, אתה רואה שזה לא כזה חמור. ההוא תרוד בחתונה של הבת שלו, הראש שלו בכלל במקום אחר, אין לו עכשיו זמן בשמחה של הבת שלו לתת סמינרים, כן? עצם זה שהוא רק לא אמר לו, לא אמר לו, אתה צדיק, תמשיך, תלך בלי כיפה, אין לך מה לדאוג, לא אמר לו. רק אמר לו, רק לא, לא אמר לו כלום. לא אמר לו, תגיד, מה איתך, אתה שומר שבת וזה, למה אתה לא מתחזק? לא אמר לו כלום. בעצם זה שהוא לא אמר לו כלום, הוא כבר הראה לעצמו היתר לעשות מה שבא לו. סימן שזה לא חמור. אני אספר לך מעשה שהיה. לפני בערך 16-17 שנה, אני הלכתי לאיזה משרד של נדלן בקווינס, בג'מייקה אבניו. כולם סוכנים ישראלים, בחורים ובחורות, כולם שנות ה-20 לחייהם, באו מארץ, עובדים בנדלן. מרוויחים יפה, בנדלן. נדלן ריל אסטייט, נכסי דלא ניידה, נכסים שלא זזים, ניידה זה נייד, נכסים, נכסי דלא ניידה בראשי תיבות נדלן, באנגלית זה נקרא ריל אסטייט. מה זה ריל אסטייט? משהו שהוא ריל, לא עסקי אוויר. יש הרבה אנשים עושים ביזנס סתם באוויר. נדלן זה משהו מוחשי, הנה בית, אתה קונה, מוכר, לכן קוראים לזה ריל אסטייט, אחוזה אמיתית, לא בלוף, כן? בקיצור, תשמעו טוב, אני באתי לשם, חבר שלי אחד שכבר היינו אז חברים, ואז אני חיזקתי אותו, הוא חזר בתשובה עם אשתו, כל המשפחה. הוא אומר לי, בוא תיתן כל יום שישי, תבוא מ-12 עד 2 בצהריים, תיתן כאן דרשה, תביא את השקופיות וזה. אנשים מוכנים לבוא. אמרתי, בסדר. באתי, יום שישי, 1, 2, 3, 3 שבועות. תוך 3 שבועות, מהפכה במשרד. כמעט כולם התחילו לשמור שבת, אחד עזב את הגויה, היה גר איתה, עזב אותה, אחד הוריד את הקוקו, אחד הזמין תפילין, היה שני בחורות חברות, התחילו להתלבש צנוע, הפסיקו עם הקצר וזה. מהפכה במשרד, מנחה וערבית מתפללים במשרד. מנחה, לפני 3 שבועות היו גויים, כבר מנחה וערבית יש. מהפכה במשרד. שבוע רביעי אני מגיע, עכשיו כל פעם שהייתי מגיע, היה שם במשרד 40 ומשהו סוכנים, כולם יושבים מחכים לי. לא אחד פה, אחד שם, אחד עוד מעט יגיע, כולם יושבים, הוא כבר מושיב אותם כמו חיילים. אני נכנס, שקופיות, מתחילים. בשבוע הרביעי אני מגיע, אני נכנס למשרד, זה בטלפון, זה מפנה לי את הגב, זה לא אומר שלום. מולי, שני הבחורות חזרו לטייץ. מה אני הולך פה? אני הולך לכיוון החדר זה, 5 אנשים יושבים. לא 45, 5! אמרתי, מה קרה פה? לא מטומטם, הבנתי שקרה פה משהו. אבל מה, איך יכול לקרוא כזה דבר קיצוני? אני שובר את הראש, פתאום הוא בא. שלום, מה קרה? איפה כולם? מה הולך פה? בכלל, המשרד חצי ריק, ועוד כמה בטלפונים, ו5 יושבים. הוא אומר לי, אל תשאל. אחרי שהלכת בפעם שעברה, באו לכאן איזה 2, הביאו להם כל מיני אלונים וזה, בואו תניח תפילין פה. התחילו לשאול אותם שאלות, תגיד, זה נכון שכתוב בתורה מחלל שבת מות יומת? שמי שמחלל שבת זה עונש מוות? מה פתאום? מי אמר לכם כאלה דברים? חס וחלילה, אין אצל הקדוש ברוך הוא עונש, אין כזה דבר. תגיד, זה נכון שהוא מחלל שבת, הוא נחשב כמו גוי? מה פתאום? כל יהודי זה יעלום, כל יהודי מובטח לעולם הבא, אין לכם מה לדאוג, מי אמר לכם כאלה דברים? היה כאן איזה אחד, הוא נתן כמה דרשות וזה, ואנשים קצת נכנסו ללחץ. מה פתאום? אל תשמעו לו, אסור לשמוע לאחד כזה. כולם חזרו להיות גויים. הבנת? מה זה להיות מזויף? מה, אני שיקרתי? לא כתוב בתורה מחלל שבת מות יומת? כתוב. לא כתוב מחלל שבת הרי הוא כגוי? כתוב. לא כתוב שמחטיא הרבים, אין לו חלק לעולם הבא. כתוב, כל מה שאמרתי להם אמת. למה הוא בער לו כל כך להגיד להם מה פתאום? טיפש, תשתוק. זה לא השיטה שלך. נגיד שאתה לא מחזיר בתשובה בצורה כזאת. נגיד. אבל עכשיו האנשים התחזקו, שתוק.
המטרה מקדשת. בטח. כולם התדרדרו, ביטל את התפילין, הבחורות חזרו לזה, אבוד, כולם הלכו לעזאזל. עכשיו חלק מהם ימותו חילונים, ויהיה להם, מי יודע, אולי התחתנו עם גויות גם, גויים, מי יודע מה הסיפור עכשיו. מי ישלם את כל זה? כן. עכשיו הם כביכול באים לעשות מצווה, והורסים את עם ישראל כל שבוע מחדש. הבנת? זה דוגמה לכמה צריך להיזהר. תראי, אני אגיד לך, יש היום סטיגמה כזאת בעולם. העולם הוא מאוד ליברלי. מה שנקרא פוליטיקלי קורקט. כולם פוליטיקלי קורקט. רוצים להיות בסדר עם כולם. למה טראמפ ניצח באמריקה? נגד כל הסיכויים. מי היה נותן לו לפני 30 שנה סיכוי לאחד כזה בכלל? כל התקשורת הפכו אותו לליצן, כל היום מלכלכים עליו, עשו אותו סותמים, עשו אותו גנב, עשו אותו מטומטם, עשו אותו ליצן, עשו אותו, מה לא עשו אותו? מועל במיסים, איזה סיכוי היה לו? שטיפת מוח מסיבית של מאות תחנות נגדו. אנשים נמאס להם מהבלוף של כל הפוליטיקאים העלובים, עם הפוליטיקלי קורקט הזה, כולם אומרים לך מה שנחמד לך לשמוע, נמאס לאנשים, אבל יש סטיגמה בעולם שצריכים לדעת אותה. היום יש הרבה אנשים שהם סולדים מן הפחד, לא רוצים שיפחידו אותם. למשל, אם אתה אומר לו, בואי נעים, אתה תמשיך לחלל שבת, לא יהיה לך עולם הבא, לא, לא, אל תחיץ אותי, כבוד הרב. בנועם, בנועם. אני לא אוהב, אני לא אוהבת לשמוע כאלה דברים מלחיצים. כבוד הרב, אל תגיד כאלה דברים. למה אתה, זה כללה, מה? חס וחלילה, אל תפתח פה לשטן. הוא אומר לה, מה שכתוב בהלכה וזה. כבוד הרב, בנועם, בנועם, כמו ההוא, ההוא, כמו ההוא הנחמד הזה, שהוא רק אומר דברים טובים. חיובי, כבוד הרב, חיובי. נכון? זה לא הדרך, פחד לא עובד, ככה אתם שומעים כל הזמן, נכון? אני רוצה לשאול אתכם שאלה עם יד על הלב. מי כאן יכולה להרים את היד ולהגיד שיש לה דקה ביום בכל החיים שלה שהיא לא פועלת תחת השפעה של פחד? דקה ביום, כל החיים שלה, מהיום שהיא נהייתה בת 12 עד היום, שהיה לכם דקה אחת בחיים שלא פעלתם תחת פחד. אני אסביר את דבריי. אני אסביר את דבריי. אדם נוסע בכביש, ממי הוא פוחד? משטרה, תאונה, הנהג שבא ממול, המצלמות של הרמזורים, פנצ'ר בגלגל, גשם זו, כל פעם יש משהו שמפחיד. בן אדם התחתן, הוא חי בפחדים, מי יודע מה אשתי עושה במחשב, למה היא ערה, שתיים בלילה, פה הילד שלו הלך לבלות, הוא כל הלילה בלחץ, מי יודע מה הוא עושה עכשיו בדיסקוטק, מי יודע מה, שלא ייתנו לו סמים. הולך לבית ספר, הוא דואג, מתי המורה יתקשר אליי, תבוא מהר, יש בעיות עם הילד. הוא כל הזמן בלחץ. בעבודה, כל הזמן פוחד, הוא יגנוב לי את התפקיד, הוא חותר תחתיי, הוא מלכלך עליי, הבוס הזה שונא אותי. עם המיסים, כל רגע ורגע בחייו, הוא דואג ממס הכנסה, מתי יבוא הטלפון? מתי יבוא הטלפון, תבוא לחקירה. מהבריאות, כל רגע שיש לו איזה כאב, וואי, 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 אולי קיבלתי את המחלה. אולי, מה אתם בלחץ? תכף נגיע לפואנטה. תכף נגיע לפואנטה. אז זאת אומרת, כל הפעולות שלנו בחיים, אנחנו מקבלים תחת השפעה של פחד כלשהו. פחד מהמשטרה, פחד מההורים, פחד מהאישה, פחד מהבעל, פחד מהילד, פחד מהמורה, פחד מהשכן, פחד ממס הכנסה, פחד מהערבים, פחד מהטרור. לא חסרים פחדים. תמיד יש לך פחד ממישהו. אין דקה שאתה... רק על הבריאות אתה כל הזמן פוחד. פרנסה אתה כל הזמן פוחד. אולי אני אפסיד את הביזנס, לא אלימה, אני לך אני אשלם. זאת אומרת... אתה רוצה למכור בית, אולי אני לא אצליח למכור. כל הזמן אתה תחת פחד. זה גם דאגה, זה ביחד. יפה, דאגה זה פחד. זה בדיוק מה שזה, דאגה זה פחד. תשמעו טוב עכשיו. לעולם לא ראינו איזה מישהו, או מרצה, או אדם, שדורש נגד הפחד הזה שמניתי. רק כולם מדברים נגד סוג אחד של פחד. מהדת. שימו לב.
אף פעם לא תשמעו בן אדם נותן דרשה, טיפשים, מה אתם פחדים ממס הכנסה, אסור לפחד, אין כזה דבר. מה, טיפחי, טיפשי, מה אתם פוחדים מהכביש, אולי יהיה לכם פנצ'ר, אין כזה דבר. אוי, מה אתם פוחדים על הבריאות, אין כזה דבר. אף אחד לא מוסר נפש להפחיד את העם לא לפחד. כשזה מגיע לדת, ישר כולם, אוף, קיצוני, מפחיד, פנאט. שימו לב, אתם שמים לב מה קורה פה? אף אחד לא בוער לו שהוא פוחד מהמצב הבריאותי שלו. אף אחד לא בוער לו שהוא פוחד מהערבים. אף אחד לא פוחד שהוא פוחד שטראמפ ייבחר. ראיתם את הליברלים באמריקה, כל המזויפים, איך הם בוכים? Oh my God, I have to live America now. ראיתם את כל השמאלנים? כן. המשפט הזה לכאורה הוא נכון, אבל לא המשפט הזה, את צודקת, בעיקרון זה אמור להיות כמו שאת רואה, לצערי רב זה לא בדיוק ככה. למה? יש הרבה דתיים שפוחדים מהשם, אבל גם פוחדים מהשוטר, פוחדים גם מאובמה, פוחדים מהערבי ברחוב. מה, הדתיים לא פוחדים שהערבי עולה לאוטובוס? אבל הם פוחדים רק מאחד. אז אני אסביר לך, הם פוחדים שהאחד שלח את הערבי להרוג אותי. לא, הם לא פוחדים מהערבי, הם פוחדים מהשם, שהשם עכשיו מעניש אותי, אני באוטובוס ומוחמד עלה, באוגוסט עם מעיל דובון. איך שהערבי עולה עם מעיל דובון באוגוסט לאוטובוס בארץ? 50 איש, הלב שלהם עבר מ-60 ל-600. מיד תחנה ראשונה, מיד יורדים כולם. אחד מאחר לעבודה, הוא יורד. לא חשוב עכשיו חצי שעה עד שיבוא אוטובוס, למה? מה, אני עכשיו רוצה להתפוצץ? יש איזו אישה אחת, פעם בארץ היה רק בניין אחד גבוה, היום כל הארץ מלאה במגדלים. פעם בארץ היה רק בניין אחד גבוה, מי יודע איזה? הרבה, כל בו שלום. כל הארץ גמדים, פתאום איזה גוליבר אחד, כל בו שלום, 30 קומות. בתור ילד זה היה בשבילנו טיול, ללכת לראות את כל בו שלום. אז זה בדיחה היום, ואז זה בניין 30 קומות, כל העולם מלא בבניינים. אבל הארץ כולם היו בניינים קטנים, 4-5 קומות מקסימום, פתאום בניין אחד בתל אביב, 30 קומות. טוב, אז פעם איזו אחת הייתה באוטובוס, והיא באה לאיזה דתי אחד באוטובוס. מה שעה? אומר לה 5:50. טוב, היא מתיישבת, עוד פעם, מה שעה? 5:55. אחרי 2 דקות, מה שעה? 6:02. גברת, הכל בסדר? היא אומרת, אני לא יודעת, מה זאת אומרת, מה קרה, למה את בלחץ? הדתי שואל אותה. היא אומרת, אמא שלי באה לי בחלום, והיא אמרה שאם אני לא אחזור בתשובה, היא ביקשה ממני כמה פעמים לחזור בתשובה, ביקשה, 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 ולא חזרתי בתשובה. אני לא אמרתי לה שאני לא מעוניינת. אז אתמול היא באה אליי בחלום, היא אמרה לי, טוב, אם את לא מעוניינת לחזור בתשובה, אני רוצה שתבואי לפגוש אותי מחר בשעה 6 בכל בו שלום. ועכשיו שעה 6:02, והיא דואגת אם האוטובוס יגיע, היא שואלת אותו, האוטובוס יגיע עד 6 בכל בו שלום? הוא אומר, כן, הנה, יורדים עכשיו בתחנה. אז היא אמרה, אז אני הולכת עכשיו לכל בו שלום. אז הדתי הזה אמר, מה זאת אומרת, תבואי לפגוש אותי, אמא שלא נפטרה. אז הוא מרוב סקרנות ירד. הוא ירד, התחיל לעקוב אחריה, היא הולכת ככה בריצה, איך שהיא חצתה את הכביש לבוא לכל בו שלום, באה מכונית במהירות, בואו, מעיף אותה 30 מטר באוויר. מול העיניים שלו היא מתה. אמא שלה אמרה, תבואי מחר, תפגשי אותי בשעה 6:00. זה הגמרא אומרת, ביום מותו של האדם, רגליו ערבות לו. סליחה, מה זאת אומרת? אני אסביר. עכשיו, אם אתם רוצות לבוא לשיעור תורה או לא, זה בחירה שלכם או שהשם כפה עליכם? אתם בחרתם, יש אחת באה, יש אחת לא באה, זאת שבאה הרוויחה, זאת שלא באה מפסידה, ככה העולם עובד. שמעתם דברי תורה, תשתנו או לא, זה בחירה שלכם. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, זה בידיו של האדם. אבל ביום המוות אין לך בחירה. זה נראה לך שיש לך בחירה. אתה קם, רוצה ללכת לעבודה, לפגישה, אתה חושב, כי הכל כרגיל, אני מרגיש כאילו אני בוחר, מה אני עושה? אני אלך לפגישה, לא אלך, כן, אני הולך.
השם מוליך אותך למקום ששם אתה צריך למות, לא עלינו. ואיך השם עשה את זה? שאימא שלה שהתחננה אליה לחזור בתשובה והיא לא רוצה, נתנו לה כמה צ'אנסים, היא לא הסכימה. היא אמרה לה, טוב, תפגשי אותי בשעה 6 בכל בו שלום. שם השם, לא יודע למה, מה היה לה בכל בו שלום, לא יודע למה, אבל זה דברים מזעזעים. יש כל כך הרבה דברים כאלו על חלומות. הנה עכשיו הרב גרוסמן, הרב של מגדל העמק, אח שלו נפטר לפני שבועיים. שמעתם על זה? לא. שמעתם מה היה? יש לו אח, גם כן מבוגר היה, נפטר. הרב גרוסמן הלך למגדל העמק, יושב שבעה. אחרי כמה ימים שיושבים שבעה, בא איזה אחד, אח שלך בא לי בחלום, הוא חייב 100 שקלים לאדם בשם כך וכך. שמעתם את הסיפור הזה? לא. 100 שקלים, סך הכל הוא חייב. בגלל זה לא מכניסים אותו בגן עדן, הוא אומר. אז הרב גרוסמן אמר, אני מיד מתקשר לבן אדם הזה. הוא מתקשר לבן אדם הזה, הוא אומר לו, תגיד, אחי היה חייב לך 100 שקלים? אומר, לא, אני אמרתי לו שאני מוכל לו על הכסף. נתתי לו 100 שקלים, אבל אמרתי לו שאני מוכל לו. אז הרב גרוסמן אמר, טוב, אני לא יודע מה לעשות, ניתק. אחרי 5 דקות עוד פעם הוא התקשר הבן אדם. אומר, בוא עיניי, תשמע, אשתי הזכירה לי עכשיו. יש, מי יש 100 שקלים באמת שהוא לקח מני והוא, אני שכחתי מזה לגמרי. משהו אחר. אז מהר הוא שלח אליו את הכסף, אח שלו לא נכנס בגן עדן של 100 שקלים שהוא חייב. וגם, זה לא שהוא גנב, זה שוב, יבנה, שכחה, אתם יודעים, אתה לוקח ספר, שכחת מזה, זה על המדף. פתאום אתה רואה, וואו, שם של איזה בן אדם, אחרי 10 שנים, ספר שלו אצלך בבית. בקיצור, אתם יודעים, אני פעם שכחתי סידור באיזשהו מקום, והשם שלי היה רשום בפנים. אולי היה שם הסידור במקום של חרדים, אדוקים. אולי איזה שנה, שנתיים הוא היה שם, ואף אחד לא מתקשר אליי להגיד לי, מצאנו את הסידור שלך. אף אחד לא אומר כלום. יום אחד אני מקבל טלפון מאיזה ישראלי אחד. אומר לי, תשמע, את קוראים לך כך וכך? כן, הוא לא יודע מי אני, הוא לא יודע מי אני. אני אומר לו, כן, אומר, אני מרצה, באתי עכשיו לאיזה מקום, חיפשתי סידור ספרדי, אומר לי, ומצאתי את הסידור שלך, אני פתאום הבנתי, אולי אתה איבדת אותו. אני אומר לו, כן, סידור לבן כזה, וואה, באמת חיפשתי אותו, איפה זה? אומר לי, בסטמר. בעניין של סטמר. אומר, איפה אתה? אני אבוא, אביא לך את זה. עכשיו הוא בכלל חילוני, הבן אדם הזה. רק מה, אבא שלו נפטר, אז הוא רוצה להגיד קדיש. אז בשביל אבא שלו הוא בא לבית הכנסת. וקיצור, הוא בא אליי, החזרתי אותו בתשובה. אז תראו מה זה עכשיו. הוא יכול גם היה להתעלם. מה אכפת לי מזרחי עכשיו? אחזיר את זה, מה? נכון או לא? הוא התקשר למספר. הוא התקשר למספר, הוא בא אליי, התחברנו, נתתי לו כבר סברים, דיסקים, זה. חזר בתשובה. מה רואים מכאן? כמו שאמרתם, מצווה גוררת מצווה. לפעמים מצווה שאתה עושה, השם מנסה אותך, פותח לך את... פתח לי פתח כפתחו של מחט, והפתח לך כפתחו של עולם. ראיתם את החילוני הזה? לפני חודש בארץ, איזה קידוש השם הוא עשה? באמת ראינו זה משהו. ראיתם או לא? לא יומה. לא? כולם ראו את זה בפייסבוק. מה זה גם? גם פה יש איתושים? עם הבית שאותי עורה כאילו. יש איזו אישה אחת, עשו תוכנית כאילו, יש תוכנית בטלוויזיה, יצאת צדיק. יצאת צדיק. בוחנים אנשים, ומי שבאמת צדיק מפרסמים אותו. זו תוכנית חיובית. זה קידוש השם. בקיצור, אז אחד, איזה חילוני אחד הולך ברחוב, ככה מדבר בטלפון, פתאום הוא רואה איזו אישה אחת עם רעיתים, צעצועים, ברחוב, במדרכה. והוא רואה שהיא בלחץ, וזה, היא שחקנית בכלל. אומר לה, מה קרה? וזה אומר, את הבעל הבית שלי זרק אותי מהדירה, ואני ברחוב, עוד מעט הילד שלי יבוא מהבית ספר, אני גרושה, אם חד הורית, ויש לי ילד, ועוד מעט הוא יבוא, יראה את כל הצעצועים שלו פה, ואני לא יודעת מה לעשות. הוא אומר לה, מה? למה הוא זרק אותך? אני חייבת לו חודש שכר דירה. כמה? 3,000 שקלים. אומר לה, מה זאת אומרת? מה, הוא זרק אותך? כן, הוא החליף מנעולים, באתי, החליף מנעולים. אפשר לדבר איתו? לא יודעת, אני, תתקשרי אליו, אני אתן לו עכשיו 1,500 שקל, נראה אם הוא יחזיר אותך לדירה. סתם, אינם ברחוב, הוא לא מכיר אותך. לא. קיצור, מתקשרים, עכשיו מי עונה? השחקן, הוא רואה שבניידת, הוא רואה את הכל במצלמה עכשיו. שלום, כן, אתה בעל הבית של הדירה, כן.
תשמע, אישה יש לה ילד, עוד מעט הוא יבוא מהבית ספר, לא עושים כזה דבר, אני אתן לך 1,500 שקלים, תחזיר אותה, עד סוף השבוע אני ארגן לך את שער הכסף. והוא עוד אומר, אני שאין לי את הכסף, אני אנסה לארגן, כאילו, אין לו את הכסף, הוא בעצמו. הוא אומר לו, אני מצטער, אני נתתי לה עזרה, אם היא לא משלמת היום, היא לא נכנסת. משהו משכנע אותו לא עוזר. בסוף הוא אומר לו, טוב, טוב, תבוא עכשיו, אני עכשיו יארגן לך את כל הכסף, תבוא. תוך רבע שעה תבוא. והוא הופיע, הופיע הזה, ואומר לו, הנה, הנה, כבר הוציא כסף, וזה. אומר, לא, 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 זה בסדר, זה תוכנית, האישה הזאת היא שחקנית, וזה, והוא מספר לו את זה. אתה אמיתי והיא כן שחקנית. כן, ככה זה. ואז זה רץ בכל הארץ, אני קיבלתי איזה 50 פעם בוואטסאפ, את הסרטון הזה. זאת אומרת, כולם שולחים את זה לכולם. אז אני שואל אתכם שאלה. אלפים של חילונים בכו. בכו. דמעות. רבנים בכו. רבנים שראו את זה בכו. מרוב שזה היה נוגע ללב, שאדם זר היה מוכן מכסף שאין לו, מה זה 3,000 שקל, זה כמעט משכורת חודשית בארץ. אנשים מרוויחים 4-5 אלף שקל בחודש, זה לא צחוק, אחרי מיסים. והבן אדם הזה בעצמו אמר שהוא בעצמו לא בדיוק דונלד טראמפ, כן? אם הוא נשוי, הוא היה או לא היה נשוי? אני לא יודע אם הוא נשוי או לא. אני יכול לברר, כי מישהו אמר לי שהוא בן דוד של אשתו, כבר אני חוקר להגיע אליו, לבן אדם הזה, להחזיר אותו בתשובה. בקיצור, אתם שומעים או לא? אתם שומעים טוב. אז האנשים בחו, אז הרבה הרבה חילונים בחו מהתרגשות. אבל הרבה מהחילונים ומהדתיים שבחו מהתרגשות, לא היו נותנים לה את הכסף. נקרא עלייך תהילים, שהשם יברך אותך. למה לא שילמת? מה, את לא יודע שצריכים לשלם בזמן? למה לא פנית למשקת עמידר, הסעד? כל אחד והעצות שלו. טוב, עכשיו אני ביקשתי ממך עצות, מה אתה נותן לי דעת תורה? מה אתה, תקרא עליי תהילים. עכשיו צריך עזרה. בקיצור, מה שהוא עשה הרבה לא היו עושים. בגלל זה אנשים בחו. זה ריגש אותם, איזה גבר. אם כולם היו ככה, אז אף אחד לא היה מתרגש. מה הוא כבר עשה? פעם היה תחרות, משהו כמו כדורגל, בין ספרטה לאתונה. הרי היוונים המציאו את הספורט. מה זה ספורט? מספרטה זה בא. מיוון. ספרטה נגד אתונה. צד אחד באצטדיון יושבים אוהדי אתונה, צד אחד באצטדיון יושבים אוהדי ספרטה. שומעים? בא איזה זקן, ככה, בן 80, ממקל, הוא מחפש מקום לשבת, בצד של הקבוצה שלו. הכל מלא. אף אחד מהצעירים לא קם לתת לו לשבת. הלך לצד של האוהדים של הקבוצה השנייה. קם איזה אחד, אמר לו, בואי נסע בה, בוא שב. כשהוא התיישב, כל האוהדים בצד השני קמו מחו לו כפיים. מה רואים מכאן? אני מעריך שאתה צדיק, כל הכבוד שכולם יהיו, אותי עזוב. פעם היה זה תימני, חדינון, בברוקלין, הוא היה בקווינס בהתחלה. הוא היה לו איזה חברה אחת, עירית קראו לה. אינון ועירית. שני חילונים, אבל אתם יודעים, רוב התימנים יש להם את המסורת מהילדות. והוא היה אוהב את הדרשות שלי, והוא אמר לי, אני ארגן לך קבוצה של חבר'ה, אני אדאג להכל, אבל בתנאי אחד. יפה, אותי תעזוב. שמעת את הסיפור הזה? אותי תעזוב. הכל, רק אותי, אל תבלבל לי את המוח. שבת, זה, אני אעשה את הכל. זאת אומרת, אני מבין שהכל אמת, צריכים לחזור בתשובה, אבל אני בתאוות שלי, אל תתחיל לשגע אותי עכשיו. בוא נציל אחרים. כמו אחד שאומר לבן שלו, אסור לשקר, אחרי דקה, איפה אבא? לא פה. אסור לשקר, אסור לעשן. זהר לא לעשת, דוגמה אישית, בקיצור, אותי תעזוב. עכשיו אני, שאומרים לי אותי תעזוב, אני רק עליו רוצה להתבהט, אבל הוא קשוח. אבל אם אתה תמשיך ככה, אני לא עושה יותר שיעורים. אותי תעזוב, אמרתי, טוב, אין לי ברירה, לפחות הוא מביא אחרים. אני עושה אצלו כל שבוע שיעור, וכל פעם אני עוקץ אותו, ככה, בעקיפין. יש כאלה וזה. טוב, אחרי תקופה שעשיתי אצלו שיעורים, באמת הרבה חזרו בתשובה, וזהו.
נפרדנו לדרכנו. עוברים כמה שנים, יום אחד, אני נותן דרשה בברוקלין, כבר עכשיו איזה 2 בלילה. היה יום חמישי, אני אומר לעצמי, טוב, במקום ללכת מחר לקנות לשבת, אני כבר פה, יש פה איזה מקום שפתוח בלילה. יאללה, בוא אני אגמור עם זה כבר. אני אכנס לשם, יש פירות, ירקות לשבת, 2 בלילה. אני נכנס לשם, את מי אני רואה עומד בקופה לשלם, אדוני ינון עם כיפה על הראש. ינון, מה אני? אמרתי לך אותי, תעזוב. הדברים חלחלו, כבר גם הוא היה קשה לו לחיות בשקר. פעם איזה אחד לקח אותי, הוא אומר לי, תשמע, אני מכרתי אוטו לאיזה חילוני אחד, דיברתי איתם קצת דברי תורה, זה איזה קבוצה של 6 חילונים גרים באיזה דירה פה במונסי, חילונים ברורים. אני רוצה לקחת אותך לדבר איתם. יש סיכוי. מתי? קבענו יום, הולכים בצהריים. אני בא לשם, אני נכנס, אני רואה איזה אחד, הר אדם, ככה. טלטלים, ככה. כמו שג'קי מקייטן, מי שיודע מי זה היה, ככה, היה לו טלטלית, שרשרת כזאת של ההודים, לובש כזה שרוואל כמו בהודו, כזה רחב כזה, אני רואה איזה אחד, ג'ינג'י אחד, שערות, מטולטלים, קוקו עומד, כל אחד מוזר, ורק איזה אחד תימני, נראה מושבני כזה, שער קצר, זהו, וכולם כאלה מוזרים. אמרתי, איפה הביא אותי זה עכשיו? אני יושב, הם באים לשולחן, ויכוחים, זה טוב. סליחה, הוא היה כיסא גלגלים? לא, ג'קי מקייטן היה כיסא גלגלים, הוא נפטר כבר. הוא נפטר. הוא היה זמר, זמר תימני. כן, היה זמר. בקיצור, אתם שומעים? אז אני עכשיו מדבר איתם, והתימני לא מצטרף לשולחן. בין המטבח לסלון יש כזה חלון, הוא היה יושב ככה על החלון, עם הרגליים שלו פתוחות, ככה יושב, נשען על הקיר. וכל רגע הייתי אומר לו, בוא, בוא, אלי, בוא, אלי. אלי, השם שלו, אלי, בוא, תצטרף אלינו. אומר לי, לא, לא, עזוב אותי, אני מכיר את הדברים האלה, עזוב. וההוא שהביא אותי, זה חרדים, זקן, ככה וזה, אומר לי, עזוב, אל תבזבז עליו את הזמן, זה מקרה אבוד. אבל אני הייתי כל הזמן בער בתוכי, אלי, תבוא, לא, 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 בסדר, דבר איתם, הם צריכים את זה, זה אני לא, אני לא. קיצור, אני מדבר איתם, לא יודע, 2-3, וזה, כולם חזרו בתשובה, באו לישיבה, הכל. אבל האלי הזה, מה איתו עכשיו? עובר חודש, אני בא להתפלל מנחה בסאטמר. פתאום אני נכנס, אני רואה, אלי מתפלל מנחה, תימני. חזר בתשובה. אבל לא חזר בתשובה. הוא נהיה רב גדול. הוא כתב, אתם מכירים את הספרונים האלה עם כל הברכות, עם התמונות? תמונות. כל התמונות של הפירות, ירקות, כל מיני, מה מברכים? ספרדים, אשכנזים, סידור קטן כזה ועווה. הוא כתב את זה. בקיצור, הוא חזר בתשובה. יום אחד היה לנו בית כנסת, הוא החליט לעשות עלייה לארץ. הוא לא רצה לקחת עכשיו את כל הספרים שלו לארץ. הוא אומר, אני רוצה לתרום את כל הספרים שלי לבית הכנסת. אמרתי לו, בשמחה. אני לוקח את הארגזים מהספרים שלו מתוך סקרנות, אמרתי, מה, הגמרות, רשב"א, זה, רמב"ם, אני פותח את הספרים שלו, איזה דברי תורה, איזה חידושים, אתה יודע, הגאון הבן אדם הזה. אחר כך הוא כתב ספר, הרב עובדיה כתב לו שבחים, יום אחד אני הולך לאיזה ברית, פתאום אני רואה אותו, בשבת זה היה, במונסי, הרב אליהו, מה נשמע? אומר, פרסמתי אותך בכל העיר העתיקה, גר בעיר, אין אחד שם שלא שומע דיסקים. אני עושה שבתונים אצלי, באים אנשים, חזרו בתשובה, מחלק להם דיסקים. קיצור, הוא נהיה מזכי הרבים גם האליאל. והוא מה אמר לי כל רגע? עזוב אותו, זה מקרה אבוד. אין כזה דבר מקרה אבוד. אין כזה דבר מקרה אבוד. גם אלה שנראים הכי הרבה מקרה אבוד, פתאום הפתעה. לא יאומן כי סופר. פשוט לא יאומן. לפני שמסיימים, יש שאלות? יש לי הפתעה בשבילך. הפתעה? כן. וואו, מקווה שזה משהו טוב. בבעלי, כשלפני זה שיעור אצלנו שבאת לפני שנתיים. לפני שנתיים הייתי כאן, כן. הרבה פעמים רצינו, אבל אף פעם לא הצלחנו. כי הוא כזה חופשי, אבל אני מאוד בלגניסט בבית. שאני רוצה משהו, אתה יודע, אישה משהו.
רצינו. אני רציתי, הוא אמר, אף פעם בחיים. אמרתי, שאלתי בשיעור שלך, אמרתי, יותר. אני רציתי, אבל לא היה לי תחוש, אבל ששמעתי את השולחה על לא מעורב, אמרתי, זהו, עכשיו אני מתה, אני אעשה את זה הכל. תתאפך, מה שאתה רוצה תעשה. אני לא הולכת, לא מעורב. מה עם הילדים? אמרתי. גם ילדים יחזרו בתשובה ויעשו בדיוק... הפרדה. את האמתה שמשם היה לנו באמת את הבת מצווה, ובן שלי עשה את זה בהפרדה. ממש בהפרדה. זה דוגמה לכל הקהילה. ואני אומרת לך, אני חייבת לך, תודה. ועוד אחת ששומרת בקרחה שהיא גם לא הולכת במעורב. יפה מאוד. תדעו לכם דבר אחד, שהולכים לחתונה מעורבת, אפילו אישה, לכאורה אישה, אם היא לא רוקדת, היא סתם יושבת, לא רוקדת. אז לכאורה איזה עבירה היא עושה? חילול השם. שהקדוש ברוך הוא בוכה שעושים מעורב, והיא יושבת שם, צוחקת, אוכלת, מסתכלת שיהיו גברים ונשים רוקדים, וזה לא שורף לה בלב, זה חילול השם. כי אם מבזים את אבא שלך, אתה תלך להשתתף במסיבה. עכשיו עושים מסיבה וצוחקים על אבא שלך. אז אני לא רוקד איתם, הם צוחקים, דורכים על התמונות של אבא שלי וצוחקים וזה. אני יושב בצד, אבל מה אתה הולך? איך אתה יכול ללכת במקום שמבזים את אבא שלך? זה הנקודה. שבעלי ישב אתמול בשיעור שלך, ואותו דבר שמע את זה, אמרתי, דוד אנשים, שאולי... אני מקווה, בעזרת השם, קודם כל השיעור הזה הוא יעלה מחר בערב, בעזרת השם, אני בא. מחר בערב, דרך אגב, יש עכשיו עוד שיעור, אתם מוזמנות להישאר לשיעור הזה, של ה... זה שיעור כללי, גברים ונשים. אם כבר אני פה, תנצלו את ההזדמנות. השיעורים האלה יעלו מחר בלילה. אמרת לגברים שהשיעור תורה, אלימות תורה, זה עולה למחר. ומה עם הנשים שאנחנו שומעות, נגיד שיעור תורה? גם אישה. באינטרנט, בטח. כתוב, כל מצווה שאדם עושה, לימוד תורה, למשל, גבר ששם ציצית בלילה, ביום זה חיוב, בלילה זה לא חיוב, אבל אם הוא שם ציצית בלילה, גם נחשב לו מצווה. רק זה מצווה שהוא לא מצווה כרגע, אבל זה מצווה. אישה מצווה שבעלה ילך לתלמודי תורה, היא צריכה לדעת הלכות, אם היא לא תשמע שיעורים, איך היא תדע מה לעשות? אז לכן זה מצווה גם בשביל אישה. אני מגיע בוקרים עד הלילה שאומרת רק שיעור תורה, שיעורים. אני רוצה שתקחו הרבה דיסקים, תחלקו לכל החברים, חברות, משפחה. אני לא רוצה שישארו דיסקים, תחלקו לכולם. תודה רבה.